בוקר טוב, התמקמנו מול בית ראש הממשלה הזמני ברחוב עזה. גלי מימון איתי ועוד בחור נחמד שבא לעזור לנו. כרגיל ויכוח עם אנשי 730, מותר לכם, אסור לכם, תבואו מחר, תלכו הצידה וכו'. ומתחילה האקשן, אני מקווה שהנאשם יצא בקרוב, אבל יש פה הרבה מאוד חבר'ה של 730. אז התחלנו במאבק, יום טוב לכולם.